שלום, קוראים לי זהודה ואני ממרכז הארץ. קשה לומר פתח תקווה. כן, הייתי שושבנית ב-12 חתונות. יש לי כל כך הרבה ניסיון בדבר הזה, שאם היו מחלקים דרגות הייתי עכשיו בקבע, עם דרגה של רמטכ"ל, אבל עם משכורת של מאבטח טירון. הודות לשעה שיצאתי מהמעגל והיום אני נשואה ברוך השם. בהתחלה אומרים מפגש שושבינים, אחרי זה המסיבת הפתעה, והשבת חתן לבית כנסת, אבל הקש ששבר את גב הקטל זה בעולם כששמים את השיר הבאוג'ליין. אני אוהב חתונות, אני חולה על החרא הזה, אני מכור לחרא הזה. הנה ברוך השם, בעזרת השם, מחר שבוע הבא יש בר מצווה לאחיין שלי, אני שושביני ראשי שלו. אבל בבר מצווה אין שושבינים. למה אתה אומר דבר זה? למה אתה אומר דבר זה? כואב לך נכון, כואב לך שטוב לי? אתה רואה, זה בעיה שלנו בעדה. לא יודעים לפרגן, תרצה או לא תרצה זה יהיה בר מצווה. פינזונה. כל הקטע בלהיות שושבין זה להזרם את השושבינה שלך בלילה, ובבוקר להכחיש שלא היה ולא נברא. זה הכל בגלל המתק. כל הקטע בלהיות שושבינה זה לצוד את החתן שלך מבין השושבינים. כולם דורפים שם כמו בבלייק פריידיי, ואני עם עקבים כולם התלונה מתה, ואני צריכה לעשות כסף מהמצח של הכלה, ולדאוג שאף אחד לא יתפלח למעגל. בבוקר אני חוזרת כמו לוחם גולני אחרי צוק איתן. תשמע, אני אוהב חתונות, זה כיף. אני לא מבין בכלל מה הבנות פה מתלוננות. איפה תאכלי ככה עתן של בק במשך שבוע? מכירים מישהו שהיה שושבין יותר מפעמיים? חבר שלכם מתחתן ואתם חוששים שיש כבר 3 שושבינים ורוצים שאתם תהיו הרביעי? התקשרו עכשיו לטלמסר שמופיע למטה וצוות חילוץ של שעה שיגיע אליכם במיידי. שיהיה במזל. מישהו קרא לי?